שלום, ברוכים הבאים לסדרה חדשה של הישרדות מיינקראפט אונליין. אני פה עם אלוויס, הקטן האוגר החמוד שהפעלת לו כאפות. ואני גם עם אושרי. אושרי, תגיד שלום. שלום. אוגר, תגיד שלום. שלום. סתם, שלום. קוראים לו אלוויס, סתם. קוראים לי עדן, קוראים לו מקס, ולהוא קוראים אושרי. כן. וזאת סדרה שתלמד אתכם גם איך להכין כל מיני דברים. יש כאלה ואיך לשרוד במיינקראפט. יש כאלה שחדשים ולא יודעים. טוב, דבר ראשון בסיסי, לקחת עצים. אתה לא לקחת עצים. אם אתם רואים ספיי צ'יקן, תהרגו את העצה שלי. בגרסה 1.2.4 אז צריך להבחין בין העצים שאתם לא בטעות עושים צבעים פעם אחרים. קרה לי משהו מוזר. ולמה אני לא חוזר לי? אני לא מצליח לחצוב את זה. זה חוזר. עצה שלי, אם אתם רואים ספיי צ'יקן, להרוג אותה. אני לא יכול לחצוב, מקס. לך קצת יותר רחוק. אתה יכול, גם אני לא יכולתי, זה היה בגלל שאתה בתוך הספאון. כן. והיה הגנה. קרה לי משהו מוזר. פעם ראיתי ספיי צ'יקן, כזה, הסתכלה עליי והלכה. זה הייתה מאחורי עץ, כשהיא יצאה, יש לנו 2 תרנגולות. כאילו הביאה איתה תגבורת. אתה לא מבין, הן מרגלות, הן רוצות לרגל. רוצות לזיין אותי. ספיי צ'יקן. בודקות אם הוא עומד לי או לא. טוב, לקה. בינתיים השגתי לעצמי מספיק עצים. ספיי צ'יקן. אתם תמשיכו להשיג. ספיי צ'יקן. טוב, די, זה כבר מציג ספיי צ'יקן הזה. אושרי, הכנתי לנו קראפט בטייבל אם אתה צריך. אני עכשיו אלך לחצוב לנו כמה אבנים. זה עצים, מי שלא יודע, סליחה שזה ככה פשוט. בפרק הבא אני אשים סקין של באז שנות אור. אני אשחק בלי טקסטור. בז! אוי. בזבזים, אתה מבזבז לי את החיים. שתוק אושרי. אני אשנה את הסיסמה, תחשבו. אוקיי, חרב, תראו מהאודן שלי, שאתם לא תגידו שזה אודן. אוקיי, זה אספק לי. תמשכו לקחת עצים. אוקיי, גם לי יש כזה גאון. עזוב, בסדר. כן? לי יש כדור שלג. וואי, אני כבר רעב. שמישהו ישיג לנו קצת אוכל. יש לי 2 ספיי צ'יקן. אבל צריך לבשל אותנו, נהיה מורל. רגע, זה עצים טובים מה שאני מחזיק? כן. כל עץ הוא טוב. זה משנה כל כך איזה צבע נעשה את זה? את הצבעים? ספיי צ'יקן. כבר תספר. אם יש לך ספיי צ'יקן, תגיד. אמא שלך ספיי צ'יקן, אני יודע אחי. טוב די, לא לקלל, זה ערוץ מכובד במינו. נכון. ספיי צ'יקן זאת כללה יעדים. לא אגיד. מי שיגיד ספיי צ'יקן, אני אבוא אליו הביתה. נכון, אבל זונה זה לא כללה, זאת מחמאה. במיוחד לזונות. כן. הן אמרות את זה, הן מתרגשות. עושות שמחה. עושות אהבה. ספיי צ'יקן. תזכרו את המילה הזאת. גנבתי לך 2 עצים, משהו. איזה גבר. זה שקל. זאת הייתה קפיצה על העצים שלך. התאבדות. אני יוצא רגע לשחייה לילית. לא, זה שחייה בבוקר. חוזבים קצת קרח. מים קרים! שתוק אושרי, אנחנו... שתוק אתה, יתם. פה. שתוק אושרי, אל תעצבן, תן למה ניכנס ב... אושרי! וואי, איזה כללות אושרי לא הייתי יוצא מהבית במקומך. נכון, הוא גם ככה לא יוצא. כל היום אני... לא, היום אני ארד למטה. ספיי צ'יקן! איפה האוכל שלה? היא הייתה רזה, לא יצאנו לכלום. ביצה! ביתה. צריך לבנות לנו בית, אתם לא חושבים? כן, יש לי כבר סט ו... טוב, אני אכין לנו בית, זה בתוך מנהרה. קליי! למישהו יש סולם? למישהו יש זה? פיבי, בויזם בת. למישהו יש סתם. פרקט? כן, לי. כן, לי. אני מאחוריך, עדן, תביא לי את כל שיש. זה, יש לכם בצבע חום כזה? כן. או, יש לי בדיוק 2 סטים. אני מכין עצמי, זה לא משנה. יש לי 2 סטים, מי שצריך. הכנתי לנו מלא מקלות, אבל מלא. ואיפה בונים את הבית? מתחיל להחשיך. אני אגיד לך איפה, הנה.
מצאתי. כך, יש פה עוד וודנפלנק, זרקתי פה, בוא לידה, בוא. אני לא צריך, קח אותם, זהו, הכנתי את מה שהייתי צריך. יאללה, איפה? אופסית, סליחה חברים. זוז. פה. הייתי לך. אל תדאגו, אני כבר עשיתי פה הכל. לא, זה לא פה. כן, הנה פה. הנה, כן, הנה המנהרה הזאת שעשיתי. אני לא רואה כלום. ספיי צ'יקן. רגע, לא הבאתם לי פיקקס. גאונים. זוז, עדן. רגע, איך, יש לי קול. לא הבאתם לי פיקקס, אז אני לא יכול לחצוב, אני לא יכול לעזור לכם. יופי, מי שם פה טורצ'ים? יופי. הלו, אתה דוחף אותי למעלה. זהו, יאללה, עשיתי. עדן, יש לך פיקקס? להביא לי? אחד. קח את שלי. לא, תביא את זאת, קח את זאת. למה? למה? די, אתה יודע כבר כמה סרטונים יש לי שזה קורה לי. יש לי כבר, אוי, מה אני שם? זה כבר השלישי שלי נראה לי. שמה קורה שם? נכנסים לי באמצע החיים. על המעצבנים. טוב, אני מרחיב לצדדים. אוי, אני דפקת את זה. כן, בוא נשים. אני בינתיים חייב לבוא. שמעתי עכביש. סתם. אמא שלך, סתם. טוב, אחותך. די, זאת סדרה. אני אחות. זאת סדרה. זו סדרה חינוכית. מכובדת. נכון, חינוכית. נכון, אז לא שירוף מפה, סתם. נכון, אשר. עוד אני. אתה לא מיועד. צחקים אתה לא מיועד. אתה לא מיועד, אשר. איתך אושרי, לא עליך, אל תדאג. באמת. קבלו איזה יופי, עשיתי את זה. אוי שרי, גם את שלי, תחליף גם את הגג תעשה. טוב, אני בינתיים שם בצוות. מה אני עושה, גאון? טוב, הלכתי להשיג לנו קצת אוכל. וואי, כבר חושך. מפרד מזומבי. חושך. כמו עכביש. זהר שלא יקפוץ עליך. הנה עכביש. בן זונה. קלטתם את זה עכשיו? יש שתי חוטים. נפל לי. נפל עליי. זה למה נראה לי. נפל עליי. נכין אש. וואלה, יש פה סט הום, תעשו בתוך הבית אם אתם רוצים. כן, זה עם פלאגינים. זה לא צ'יטים, זה עזרה של הום. כן, ככה אני קורא לזה. עוד אחד. עדן זהירות. אוי. שומעים? זהירות! אני הולך לעזור למקס. כן, בוא תעזור לי להכין אוכל. להשיג אוכל. ויש לי, הנה. מי צריך זומבי? אוקיי, אני צריך ערב. מכובדת. עוד פלינט. וואי, אין פה חיות, אני מוצא פה רק זאב. טוב, יאללה. אם אתם רוצים שיטה להשיג מלא פלינט, אז פשוט תחצבו 3. כמה כלבים יש פה? אתם יודעים. אז יופי, בוא נאמץ. תהרוג סקלטונים. נאמץ. ימצאו אותך, למה ש... פשוט תחצבו 3 גרבל ותשימו אותם כל פעם. מצאתי לאבא. בוא ניכנס. אנדרמן. מה אנדרמן? איך בא לפה אנדרמן, יא בתוך מישיגן? הבית שלנו. איפה אני ארביץ לו באמא שלו? תגר. ברח. יצא לי ביצה. רפן פחדן שלי. כלום. איפה מקס? ומקס, למה אתה אדמין? כי ככה, אל תדאג, אני לא משגע. מצאתי ספייד צ'יקן. 1. לא 3. חכה. הנה עכביש. עכבישי. אאוץ', אנדרמן תקף אותי, אני חוזר. אנדרמן רודף אחריי. רגע, עדן, אמרת לי בוא אליי. הצילו, הוא תוקף אותי. אמא. לא, מתתי. שיט, מתתי, נו, באמת. תשגר אותי. עשית הום? תעשי סלש הום רווח מקס. תעשי סלש הום רווח. לקחתי את הדברים שלך, אושרי. עשית? לא עשיתי, כן, אז עזר לי זומבי. תמות, חזיר, תמות. לא מאמין שהאנדרמן הזה תקף אותי עכשיו. שמתי את הדברים שלך בטבע. יופי. כלום. אני חוזר הביתה. תשגר אותי רגע אליכם. תנק יו. לוקח את הדברים שלי. הנה, יש פה אוכל, באמת. מי הסתיר לי אותו? יש לנו רכות. לא. עד כזה. הנה
קריפר! וואי, קריפר פיצץ פה 50 אנשים ועוד. יש לנו חכה, מי רוצה לדוג? בבוקר. יש לנו חכז. מה? יו! אתם מתים מה קרה עכשיו. מה? שמתי שתי חוטים והם נשארו אצלי, כאילו... אחרי זה הכרתי אותם. היית רעב זה מאוד לאג. יפה. זה בג יפה. פייל. יש לי כלב חמודי, בוא. מה? מה? איפה מגן זה? איך אתה מתלהב? הוא לכלב. אוכל. יש לי פלינט אחד. אנחנו צריכים איירון. בוא אני אעזור לך. טח, זעקתי לך. איפה הבית? איפה זה הבית? סלש הום, בוא נראה אם הכלב יבוא אליי. כן, הוא ישתגר עליך. הוא ישתגע לך בסוף היום. רגע, אני צריך לעשות... או, מי רעב? זהו. כלב שלי. אני לא. אני הולך לחפש את הכלב האבוד. קח, עדן, אם תהיה רעב. הנה הכלב האבוד! הנה הוא. שב פה. כלב טוב. תביא על הבוקר... לא. כן, זרחה. לא זרחה. איזה זרחה, נו, באמת. מה אתה אומר, יושרי? קריפר, איזה חמוד. אתה יודע כמה קפצו עליי? אופס. ואין פה אנטי קריפר. כאילו, שתדעו, שלא תחשבו שאנחנו... אבל אפשר... תקשיב, את הלב. אני כזה עומד עליו ככה. הנה הוא. תעזור לי. אני רואה נראה לי בינתיים מסדר לנו את הבית. הנה, הוא תוקף אותי, תעזור לי. טעות שלי. שמתם לב ש... וואו. גיליתי מערה. יש לנו מערה בתוך הבית. יופי. אין לי חיים, יש לי לב אחד. תעשה פיסול, גאון. מה? תעשה זה שהרמה שלך תהיה פיסול, שימלא לך חיים. איך? לך לאופצ'ונס. נו, אתה רואה שם דיסקוליטי, אחי, למטה בצד ימין? נו. תעשה פיסול. אצלך זה פיסקול? כן. פיסול, מה זה פיסקול? פיקסל. פיס, כאילו פיפיקול. פיפיקול. אין, זה לא עולה, אחי, זה לא עולה. יש לנו פה... שנייה, אז לא יודע. יש לנו איך זה נקרא? פיסול. יש לנו פה ים ליד הבית. לא, איך זה נקרא בעברית? כי אני לא רואה איזה... לא יודע. קל? מה אני אגיד לך קל? נו יאללה. אני אגיד לך, אחרי... ארד, אחרי קשה. וואי, איזה קשה זה הדוג, אני לא מוצא פה אפילו דג אחד. מה, ברגישות כאילו? כן. אז למה להעלות את זה? לכמה? טוב, אני עומד למות על ידי זומבי. לא, אתה לא תהרוג אותי, כי אני רואה שם ספיי צ'יקן עם התחת שלה עליי, אתה מבין? בואי הנה זומבי מניאק. אני כן, רוצה- זכה סוף סוף. זהו, הרגתי את הזומבי עכשיו, את ספיי צ'יקן.